תקופה קצת רגישה, ממדים, חרבות ברזל, עם כלבי. אני רוצה לדבר איתכם על 9 הסיבות שבעצם אנשים לא יורדים בתזונה קטוגנית. אז יש כל מיני סיבות. אני בדקתי גם על פי מחקרים, גם על פי הניסיון שלי כאן. אני גם שומע תגובות שלכם, אני שומע פה, יש פה בחור שירד, כותב פה הרבה בקבוצה, ירד 11 קילו עכשיו לאחרונה, יש של 16 קילו, ויש גם אנשים שיורדים קילו 2, לרוב הם לא עושים את זה נכון, ובואו נבין בדיוק מה זה אומר עושים את זה נכון, ומה זה אומר לא עושים את זה נכון. אז בואו נצא לדרך. כן, אז לא כולם, אבל חלק קטן מהאנשים שעושים קיטו, נכנסים לקטוזיס, אבל לא תמיד רואים ירידה במשקל. אגב, לפעמים גם לא נכנסים לקטוזיס, וזה גם גורם להם לתסכול, ואנחנו ננסה היום להבין מה הנקודה. אחד, זה צריכה עודפת של קלוריות, אוקיי? אתה בקטוזיס, אבל אתה אוכל יותר מדי. מה זה אומר? הרי לכאורה, כשאמרתי לכם בהתחלה, אפשר לאכול מהכמות, ממה שמותר, כמה שרוצים. זה נכון. בתנאי שאתה עדיין מוציא יותר אנרגיה מאשר מה שאתה מכניס, ולכן הכל תלוי האם אתם עושים גם את הפעילות גופנית, כי אי אפשר לעשות משהו אחד, אבל את המשהו השני לא לעשות. לכן אתם חייבים לעשות הכל. אז אמרנו שקטוזיס הוא מצב שבו הגוף שורף שומן לאנרגיה, הוא לא משתמש בסוכר, הוא משתמש בגופי קטון במקום סוכר, אבל זה לא מבטל לנו את חוקי האנרגיה. בסוף, מה שאתה מוציא ומה שאתה מכניס זה מאוד חשוב. נכון, חשוב מה אתה מכניס, אבל גם חשוב כמה. עכשיו, אם אוכלים הרבה שומן, אז הגוף שורף את השומן בתנאי שעשית פעילות גופנית. ואם לא עשית פעילות גופנית, ושנדבר על זה בסעיף 7, אני חושב, זה לא יהיה רלוונטי. פחמימות נסתרות. פחמימות נסתרות, רגע, אני אזיז אותי לכאן שתוכלו לראות. הופה. פחמימות נסתרות זה מצב שבעצם אנשים צורכים פחמימות בלי לדעת. למשל רטבים, למשל כל מיני סוגי אגוזים. בעודף מסוים אתה עובר את הגבול של 5 גרם פחמימה ביום. קפה עם שמנת, אוקיי? אז השמנת נכון, היא רובה שומן, אבל יש בה גם טיפה פחמימות. יש לנו ירקות המלניים, בטטה, אז יש כמות שמותרת ביום, מה שכתבתי לכם. אי אפשר לאכול בטטה בכמויות של 3-4 כוסות ליום, מה שאגב השבוע הגיע מישהי שבעצם הבנתי שהיא לא בקטוזיס כי היא אוכלת כמויות של כתומים בצורה בלתי רגילה. אפשר לעקוב עם אפליקציה, או פשוט לשים לב יותר למה אנחנו אוכלים, מה אנחנו מכניסים, האם יש בזה טיפה פחמימה, האם יש ברוטב הזה טיפה פחמימה, רטבים זה אירוע מרכזי. לפעמים אפילו בתבלינים יש ברכיבים פחמימה, אז לשים לב גם לעניין הזה. אוקיי, בלוטת התריס, אני מוריד אותי למטה. בלוטת התריס, בסדר? למי שיש תפקוד לקוי בבלוטת התריס, אוקיי? יהיה איטיות, בעצם החילוף החומרים שלו נפגע, ולכן תהיה איטיות בירידה המשקל. אפילו עם הקטוגני בצורה טובה, אוקיי? תת פעילות של בלוטת התריס מאטה את חילוף החומרים, ואז הגוף פשוט לא שורף שומן בקצב התקין. ולכן במקרה הזה זה אפשר לעשות קטוגני עם בעיות בבלוטת התריס, עם תת פעילות בבלוטת התריס, אבל לעשות את הקטוגני עם עוד יותר פעילות גופנית, בסדר? עם עוד יותר פעילות גופנית, לפי מה שכתבתי לכם, או כל אחד, מי שמתאמן אצלי אישית, מה שיש לו באימון עצמו. סימנים לבלוטת התריס באופן כללי, זה עייפות, קור, עצירות, נשירת שיער. כמובן צריך לבדוק איזה כדורים אתם לוקחים, נדבר על זה בחלק של התרופות. אוקיי. שמירה על נוזלים ומלחים, עודף נתרן או חוסר איזון בין אשלגן לנתרן, גורם בעצם לשמירה על נוזלים. זה לא שומן אלא משקל שהוא מים. ההמלצה שלי זה לשלב אלקטרוליטים טבעיים, זאת אומרת מלח הימלאיה, לראות שאתם משתמשים קצת פחות במלח, בסדר? אין בעיה במלח בקטוגני, אבל בהיבט שנשארים נוזלים זה גם חשוב. ועוד פעם, המילה פעילות גופנית תחזור פה הרבה, פעילות גופנית מזיזה את כל העודפים האלה החוצה. אז זה מאוד מאוד חשוב.
בדיקות, אוקיי. אז אנשים דיברו איתי ולכן הכנסתי את זה כסעיף. אנחנו עושים בדיקת גלוקוז, והגלוקוז דווקא נראה תקין ועדיין אני לא יורד במשקל, נכון. יכול להיות שהגלוקוז תקין, אבל אני רוצה לבדוק קטונים בדם. מי שלא יכול לבדוק יכול להגיע אלינו לקליניקה, הבדיקה היא 25 שקלים, אני עושה לו בדיקת קטוזיס, אוקיי, אני רואה מה המצב, האם הוא בקטוגני, האם הוא במצב קטוגני, כי לפעמים אנשים חושבים שהם בקטוגני, אבל הם ממש לא בקטוגני. קטוזיס אמיתי נמדד לפי רמות קטונים בדם, מעל 0.5, אני אומר אפילו מעל 0.7, ויש פה הרבה חבר'ה שכן מגיעים ואנחנו רואים 1, 1.2, זה קטוגני לגמרי, זה קטוזיס לגמרי, ואני ממליץ לכם לבוא ולבדוק. לחץ כרוני וקורטיזול גבוה. לחץ הוא דבר לא טוב, אנחנו יודעים שהוא דבר לא טוב, ולכן הוא מונע בעצם מהגוף לשרוף שומן. למה? כי הורמון הקורטיזול הוא גבוה. ברגע שהורמון הקורטיזול גבוה, זה בעצם מנגנון טבעי של הגוף למנוע גישה למאגרים השומניים. מה זה אומר? קורטיזול יחד עם האינסולין הם הורמונים אנבוליים, הם בעצם בתהליך בנייה, הם פוחדים ממצב של רעב בארץ. אוקיי, ולכן הם מונים גישה למאגרים השומניים. ברגע שהרמה, המערכת הסימפתטית עובדת בצורה מאוד מאוד גבוהה, אין גישה לשומנים לשרוף אותם. ולכן או שצריך להוסיף פעילות גופנית, או נשימות, מדיטציה, שינה טובה, כל מה שעושה לכם טוב, נשימה מעגלית, כל מה שעושה לכם טוב זה יכול לעזור, וזה מאוד חשוב. פעילות גופנית, וואו, כמה פעמים אמרנו וכמה פעמים אני אחזור על זה. פעילות גופנית מזרזת את הכניסה לקטוזיס. אפשר גם אימון קל, כתבתי לכם שם, הליכה, איזה רכיבה באופניים, אפשר גם שחייה, אפשר כוח כמובן, והמחקרים בעצם מראים על שיפור בהתאוששות שרירית, כולל ירידה באנזימי הנזק של ה-CPK וה-CK וה-LDH. מי שעושה כוח, שילוב של קיטו ופעילות אירובית מעלה את כמות המיטוכונדריות בשריר, מה שמסייע אפילו לשליטה במצב של איבוד מסת שריר, סרקופניה אצל מבוגרים. והפעילות גופנית גם מורידה את הסטרס, מה שדיברנו מקודם. ולכן תזונת קיטו משפרת שריפת שומן, בעיקר כשיש פעילות גופנית לפחות 3 פעמים בשבוע. ואצל צעירים מתחת לגיל 40 ניתן לרדת גם ללא פעילות גופנית. מי שמעל גיל 40 כמוני צריך לעשות פעילות גופנית, ולפעמים פעילות גופנית יותר עצימה כדי להוריד. תרופות משפיעות על חילוף החומרים, אין לנו ברירה, אנחנו לא יכולים להפסיק רק אם הרופא מאשר, אבל כל מיני סטרואידים וכל מה שנוגדי דיכאון, SSRI וסטטינים, התרופות לקולסטרול, כל אלה בעצם גורמים לנו לעיכוב בירידה במשקל. כמובן שמי שבמצב של סוכרת טייפ 2 ולכן אנחנו מורידים את כמות הגלוקוז, כל אלה זה בעצם מעט את ירידה המשקל, והפתרון הוא להתייעץ עם רופא האם אפשר בתקופה הזאת שאני עושה קטוגני להוריד את כמות התרופות או להוריד מינון או משהו בסגנון הזה. כן, יש מצב אחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה שהגוף מסתגל, ואם הגוף מסתגל ואתה לא מותח לו את הגבולות, אז הוא חייב איזשהו גירוי כדי להשתנות. אז מי שבתקופה ארוכה כבר בקטוגני, ירד את 15 קילו, דיברתי השבוע עם מישהו כזה, הוא ירד דווקא 26 קילו, ובעצם נעצר. למה הוא נעצר? כי בעצם הגוף חייב איזשהו גירוי. אז מה הוספנו? הוספנו את הצום לסירוגין, אוקיי? או צום לפעמים של 24 שעות, רק תדברו איתי לפני כן, אל תעשו את זה לבד. ואימונים נוספים, התנגדות, מסת שריר, אימונים אירובים, הוספתי לו גם אופניים, גם הליכה, גם כוח, אוקיי? ועוד מצב זה בעצם מגביל לגמרי את כמות הפחמימות, אני לא נותן לו לא כתומים לתקופה מסוימת, אני לא נותן לו גם שועית ירוקה, אני לא נותן לו שום דבר שיש בו טיפה פחמימה או ירקות שיש בהם טיפה פחמימה, אנחנו בעצם ממש עושים איזשהו קיקסטארט לכל התהליך. אז זהו בינתיים, תמשיכו להצליח, תשמרו על עצמכם בתקופה הזאת, בטילים והכל, ואנחנו כאן לכל שאלה שיש. אז הרבה בהצלחה.